אנגלית היא שפת המדע, ורוב תקשורת המדע בעולם נעשית באנגלית. אפילו כשמדענים ישראלים מנגישים את המדע שלהם באמצעות ראיונות או סרטונים, הם מעדיפים הרבה פעמים לעשות זאת באנגלית, כדי להגיע לקהל העולמי. כך שרק חלק מתקשורת המדע בארץ נעשית בעברית. אבל יש ציבור גדול בארץ ששפתו היא ערבית. איך מגיעים אליו? כדי לחשוב על תקשורת המדע לקהל דובר ערבית, אני שמחה לארח את פרופסור חוסם חייק, מן הפקולטה להנדסה כימית בטכניון, מי שעומד מאחורי המוק הראשון בעולם בערבית, מהיוזמים של אל-מרם, מאגר מידע מדעי פופולרי בערבית, ומי שתמיד אומר כן כשמבקשים ממנו לשוחח עם תלמידים ומורים. שלום חוסם, תודה שהצטרפת אלינו. שלום איילת. אז כשאני רוצה לדבר עם קהל ערבי בארץ, האם זה רק תרגום מילולי, או שיש עוד התאמות שצריך לעשות? זה תלוי בשיח עצמו. אם אנחנו מדברים על נושאים אוניברסליים כמו מדע, טכנולוגיה, אומנויות שיכלול בין היתר תיאטרון ומוזיקה, אז השיח הוא מבין אדם לבין אדם, וזה לא קשור לחלק המילולי שבעניין. החלק החשוב בדברים בשיח כזה הוא הדיון שמתפתח. וכתוצאה מהדיון, אז מתפתחים לכיוונים האחרים בתוך התקשורת הזו הבין אישית. אבל ברגע שהשיח האוניברסלי מתחיל לנגוע בתרבויות, ומתחיל להשיק לדעות פוליטיות, או מגדריות, או מגזריות, אז במקרה הזה צריך להיות הרבה יותר זהיר, וצריך להבין מי עומד מולנו, ואנחנו בתור מדענים, אני חושב שאנחנו צריכים להתאים את עצמנו לקהל, ולא ההפך. בצורה כזו, אני חושב שנוכל בתור מדענים להנגיש את הידע בצורה מותאמת אישית, גם כן תרבותית, בצורה הכי יעילה שיש, וגם כן עם פחות רגישויות שעשויות לצאת מגדר פועלם. אבל מה זה אומר? נגיד אני באמת רוצה להתאים את עצמי לקהל. מה אני צריכה לדעת, או מה אני צריכה לעשות כדי להתאים את עצמי לקהל? קודם כל צריך להבין, קודם כל, איך הם חושבים, מה מציק להם, ואיך הם מבטאים את עצמם, וגם כן איך דרכי החשיבה שלהם. למשל, אני יכול להסתכל בשני ממדים. אם אני מסתכל על סטודנטים או קהל מהחברה הערבית, אז תמיד הדבר הכי חשוב אצלהם זה מוטיבציה, זה עבודה באמינות וחריצות. אם אני מסתכל על סטודנטים או ציבור מהחברה היהודית, הדבר הכי חשוב אצלהם ובראש מעיינם זה היזמות וההתחלות. וואלה. ועל כן אני תמיד מתאים את עצמי בהתאם לקהל עצמו, ובוודאי הדבר הכי טוב תמיד, שאני תמיד מעודד את כל הקהלים, זה החיבור בין שתי הגישות האלה, שזה יכול להיות win-win situation לשני הצדדים. נכון. שמעתי ממש לפני זמן לא רב איזושהי הרצאה של מנגיש מדע ממצרים. ואחד הדברים שהוא הראה זה גיליון של national geographic באנגלית, ואותו גיליון, אותו שער בערבית, רק זה היה אותו שער חוץ מזה שצונזרה בעצם כתבה על אבולוציה. ורציתי לשאול אותך, איך אתה מתמודד עם זה, כשאתה צריך לתקשר סביב נושאים שקשורים לאבולוציה נגיד? אני קודם כל, אני רוצה להתייחס לעניין של הצנזורה עצמו, שבעיניי צנזורה שהיא לא מבוססת על מדע, לא מבוססת על עובדות, או שהיא מונעת ממניעים אישיים, היא נוגדת חופש המדע ואת החופש האישי. ועל כן זה דבר לא טוב, אלא אם כן במקרים חריגים שעשוי לפגוע בתרבויות ולפגוע באנשים בצורה אנושה. שמה כמובן אפשר לחשוב על זה בצורה אחרת. בקשר לאבולוציה עצמה, אני לא הייתי עושה צנזורה לעניין של האבולוציה, כיוון שבאופן שלי בהנגשת המדע לציבור הרחב, אני תמיד מחפש את המשותף ולא את המפריד. אני מחפש את המשותף בין האבולוציה עצמה, למשל לנושאים אחרים כמו דת. וכן, אם אני מסתכל על זה בצורה מדעית כרגע, ואני מוצא הרבה משותף, הדבר היחיד שמפריד ביניהם בינתיים זה סקלת הזמן, אבל זה גם כן דבר פתיר, אם רק ניפתח מבחינת הדעות שלנו, ונגיד שסקלות הזמן המדווחות בספרים, היו שונות במהות ההגדרה שלהם, הטבעית. אז אתה אומר בעצם, גם כשאתה מגיע לקהל שיש לך סיבה לחשוב שהוא אולי יתנגד לאבולוציה, או חושב שזה לא בשבילו, אתה מוצא את הדרך להראות איך זה עולה בקנה אחד עם האמונות שיש להם. נכון מאוד. שוב, ברגע שאני מחבר בין אנשים ולא מפריד בין אנשים, אני חושב ששני הצדדים ירוויחו מזה, וזה הגישה, חיבור ולא הפרדה.
אז אם מדברים על חיבור ולא הפרדה, המוק שלך הגיע להמון המון ארצות. ורציתי לשאול קודם אם אתה יכול לספר קצת על המוק שעשית, ודבר שני, איך באמת, מה למדת מזה על עבודה עם אנשים מהמון המון תרבויות? המוק שיצרתי לפני 7 שנים נעשה בשתי שפות, גם כן בשפה האנגלית וגם כן בשפה הערבית, והונגש לכמעט 117 מדינות ברחבי העולם, עם 350,000 סטודנט. כל סמסטר יש לנו בערך 50,000 סטודנט בקורס עצמו. אני מקווה שאתה לא בודק את העבודות בעצמך. אני שמח שיש לי מתרגלים וירטואליים. וזה פשוט אחת החוויות הכי גדולות והכי מהנות שהיו לי בחיים שלי, כיוון שלמדתי על זה להרבה תרבויות וגם כן הרבה גישות ומיומנויות למאה ה-21. למשל, אני מצאתי שהפלטפורמה של המוק היא פלטפורמה שהיא חוצת גבולות, חוצת פוליטיקה, חוצת תרבויות אפילו בחלק מהמקרים, וחוצת דעות קדומות. היה מאוד מהנה לראות אנשים שעושים עבודות ביחד, של סטודנט מהנדסת חשמל מהטכניון, עם סטודנטית לבנונית, עם סטודנטית או סטודנט מקולומביה, עם סטודנט מעיראק, ומגישים עבודה אחת, שמה שמחבר ביניהם זה המדע. לא הדעות ולא מאיפה הם מגיעים ולאן הם הולכים. הפלטפורמה של המוק היא פלטפורמה שגם כן יכולה להנגיש ולהעצים את הבן אדם ואת חוויית הלמידה שלו דרך קישורים בין אישיים של מעורבות, דיונים, חשיבה עצמאית, חשיבה יזמית, חדשנות ועוד ועוד ועוד. ובהחלט בהקשר הזה מצאתי תועלת מאוד גדולה במוק, גם כן מבחינת החדשנות שלה. בדוגמה אחת שאני כן רוצה ברשותך להזכיר אותה, השווינו בעבודה מחקרית בין עבודות שניתנות באותו קורס שניתן בצורה פרונטלית, לבין אותו קורס שניתן בצורה מקוונת דרך המוק, אבל שכולל רב תרבותיות. התוצאות היו מובהקות לחלוטין, שהראו שהקורסים במוק שכללו רב תרבותיות היו הרבה יותר חדשניות מבחינת המהות שלהם, והרבה יותר איכותיות. אז בעצם כשאתה הכנת את המוק, אתה לא ניסית לפנות להרבה מאוד תרבויות שונות, אתה באת ודיברת על המדע שלך, ואנשים, כל אחד לקח את זה למקום שלו, והבין את זה דרך המשקפיים שלו, אני משערת. בדיוק, אני דיברתי על המדע כמדע, דיברתי אל תוך המצלמה, ואז כל אחד לקח אותו לכיוון שלו והסתכל עליו מהפרספקטיבה שלו, וזה אחד הדברים המדהימים. לקחת נושא אחד ולהסתכל עליו מכל מיני פרספקטיבות ולחבר אותם במעגל אחד, זה נותן לך עבודה איכותית, עבודה מקיפה, ועבודה שהיא חדשנות פורצת דרך בעיניי. פרופסור חוסם חאיק, תודה רבה שנתת לנו גם הבנה לאיך להגיע לקהלים רחבים, אבל אולי לא פחות חשוב, איזושהי הבנה למה כדאי לנו להגיע לקהלים רחבים. תודה רבה. תודה לך ותודה לכם.